בוקר טוב, ישראל. זהו יום האמת, זהו יום הדין. שעה הרת גורל כדוגמתה לא ידענו אולי בתולדות ישראל. התמונות בלתי נתפסות, המספרים בלתי אפשריים ומפלצתיים ממש. יהודים הוצאו להורג ונטבחו באופן כדוגמתו לא היה בתולדות ישראל. מוכרחים לומר את האמת. כדבר הזה לא היה. כפשע המטורף והסתני והמפלצתי הזה לא נעשה בנו מאז קום המדינה. את הפצעים ואת הנזקים ואת הכאב יהיה עלינו ללקק ולשקם עוד הרבה מאוד זמן. גם לבוא חשבון עם כל האחראים למחדל הביטחוני והמודיעיני ההיסטורי והמביש, גם לזה יגיע הזמן, עד אחרון הפוליטיקאים, כולל ראש הממשלה ועד אחרון הגנרלים, כולל ראש השב"כ והרמטכ"ל וכל מי שנרדם בשמירה מול האירוע הסתני הזה. זמן החשבונות וועדות החקירה יגיע, גם יגיע, לא נשכח ולא נסלח ולא נקבל שום תירוץ ושום כסתח. את האחראים נמצא ונעיף אותם לחיינו לכל הרוחות, ונחליף אותם באנשים כשירים לביצוע המשימה, המשימה הבסיסית, הגנה על מדינת ישראל ועל תושביה. עד אז הגיעה השעה שהאויב הפלסטיני והערבי, צמא הדם והמטורף והסתני, יענש באופן שבו מדינת ישראל מעולם לא הענישה אף אויב. עם ישראל מצפה לנקמה ולענישה ולגאולת דם, לא בשם העיקרון, כי אם בשם הצורך הקיומי האסטרטגי ממש. אנחנו חיים במזרח התיכון, ובמזרח התיכון השפה היא אחת. אתה חי או שאתה מת. ואם ישראל בוחרת בחיים, עלינו להכות באויב בקנה מידה שלא נראה מעולם בדברי ימינו בישראל. ענישה נעדרת כל גבולות, עצומת עיניים, סתנית ואכזרית ומפלצתית ומשוגעת לחלוטין. כי אנחנו ניצבים מול טירוף ומול שיגעון שאין לו גבולות. ומולו יש להעמיד חומת פלדה סתנית, חומת אש מפלצתית, חומת הגנה ונקמה וענישה שכדוגמתה לא נראתה מעולם. ושיהיה ברור, הנקמה והענישה הן רק מרכיב אחד, אפילו שולי למעשה, בתגובה של ישראל. ישראל נאבקת כרגע על מקומה ועל מעמדה במרחב בו היא מתקיימת. היא נאבקת על קיומה כפי שנאבקה במלחמת העצמאות ובמלחמת יום הכיפורים. עם ישראל ניצב בפני אתגר היסטורי שכדוגמתו אולי לא פגשנו. הרתעה ישראלית כרגע היא בדיחה. מדיניות ההכלה כרגע היא בושה היסטורית ותקלה היסטורית. אם העם הזה והמדינה הזאת חפצי חיים במזרח התיכון, על ישראל להשית, על עזה ועל כל אויב שיעז להרים ראש בימים הקרובים, אש תופת נהדרת הבחנה וגבולות ומוסר והגינות ושיקולים משפטיים. חורבן מוחלט. נהדר כל סנטימנטים ושיקולים של האויב הוא צו השעה האסטרטגי, מהסיבה שהאלטרנטיבה היא באמת שיבה לאושוויץ. כן, עד כדי כך. אם ישראל היא מדינה חפצת חיים, עליה לשכוח מהגדרות של ימין ושמאל, לזנוח את כל הפוליטיקות וכל השיקולים האחרים, ולהתאחד כגוף אחד, כאגרוף ברזל אחד, ולהקות באויב ברבבותיו, ואף יותר מכך אם צריך. השמדת האויב במספרים חסרי פרופורציה אינה מינימום נדרש, כי אם תנאי יסוד לקיומנו כאן כעם יהודי במדינת היהודים במזרח התיכון. תם קרקס המחאה, תמו המריבות הפוליטיות. מי שרוצה את עם ומדינת ישראל שרירים וקיימים, ישלב ידיים כדי להילחם באויבינו. מי שיעשה שיקולים פוליטיים לא ינקה, לא ינקה ולא ישכח לו הפשע לדיראון עולם. זו שעת גורל לישראל. אין פוליטיקה עוד. אנחנו נלחמים על הבית, על ילדינו ועל אחינו ועל קיומנו. מי שיעשה שיקולים פוליטיים, מימין או משמאל, יורשע על ידי ההיסטוריה. זו שעה של אחדות לאומית, של התגבשות והתלכדות לאומית. כולם כאחד ואחד שהוא כולם מול האויב המטורף והסתני שמבקש להשמיד אותנו לא פחות. תם חלום וקרקס ממשלת ימין על מלא. עם ישראל זקוק לממשלה שתייצג את כל חלקי הבית, ואם יש אדם משמאל או מימין שמעדיף לשמר את הקרע בעם, אז הוא חסר כל כישורים לייצג ולשרת ציבור. האלטרנטיבה היא אושוויץ, אני מאמין בכך בכל ליבי. האלטרנטיבה היא חורבן הבית, ולא, אני לא חושב שאני היסטרי, אני פשוט מזהה את גודל השעה בה אנחנו נמצאים. זהו שעה של מבחן לעם הזה, למדינה הזאת, ולכל הסיפור שאנחנו מנסים לקונן כאן מאז ימי
העלייה הראשונה. זו העת לאחדות, זו העת לעצימת עיניים, לשיקולים פוליטיים, זו השעה להשמדה טוטלית ונעדרת כל קנה מידה של כל אויב ושל אינספור גורמים מסביבו. אלפים רבים, עשרות אלפים רבים של הרוגים בעזה, אם צריך, הם צו השעה. מהסיבה שהמזרח התיכון כולו נושא עיניים כדי לראות מה יעשו היהודים בתגובה למה שנעשה לנו אתמול. בנינו צבא אדיר, אדיר, אדיר בעוצמתו ומערכות חסרות תקדים ביכולותיהן. הגיע הזמן להפגין לעולם כולו את כוחו של העם הזה ואת שבועתו ההיסטורית. לא לחזור לימים בהם מוציאים יהודים להורג. זו שבועה שנשבענו כישראלים להורים שלנו שעברו את השואה ואת הפרהוד ואת הפוגרומים. ועלינו להיות נאמנים לה. נאמנים לה כמו גם להראות לכל העולם הערבי כמה אדירה וכמה מפלצתית יודעת להיות ישראל. כאשר טובחים באזרחיה וחוטפים את בנותיה וילדיה וקשישיה. דם יהודי לא יהיה הפקר, ונצח ישראל לא ישקר. שמור השם את חיילי צבא ההגנה לישראל, וייתן להם את הכוח וגם את העוז להרוג באויב ללא רחם, ולהשיב לעם ישראל את גאוותו ואת איתנותו ואת ביטחונו. כי אנחנו לא חוזרים לאושוויץ. ואם צריך, יהרגו גם אלפים ועשרות אלפים כדי להעביר את המסר, ותחרב גם כל עזה. יחוסלו מאות אלפים, עשרות אלפים, מבקשי רעתנו מכל מרחב במזרח התיכון. אחרת אין לנו כל זכות והיתכנות קיום כאן. חורבן מוחלט לאויב ולכל סביבותיו, או חורבן ישראל. אלה האופציות, אלה הברירות. אני בוחר בחורבן האויב, באלפיו וברבבותיו. בוקר טוב, ישראל.